ואולי אתה תפתח את הדלת, תופיע במפתן בחיוך גדול, אתה תגיד לי הגעתי אני כאן, אני אחזיק אותך חזק בלילה שלא תהיה לבד, כי הרי אנחנו שניים ולמעשה אחד. אז תיקחו אותי מפה, תיקחו אותי אליו, כי אם יש מקום אחר יותר טוב זה רק בין זרועותיו, אני אחזיק אותך חזק בלילה שלא תהיה לבד, כי הרי אנחנו שניים ולמעשה אחד. ואולי אתם תגידו לי מה כל כך שפוי, אם זה מחבלים מתפוצצים שרק קיבלו גיבוי, כי הדת היא לא הורגת, זה הרג האדם, ומתי תיבש ידינו מכל אותו אדם. אז תיקחו אותי מפה, תיקחו אותי אליו, כי אם יש מקום אחר יותר טוב זה רק בין זרועותיו, אין יום שלא אחשוב עליך, אוהבת רק אותך, אתה איתי תמיד Tali שוב בידך.